ונמצא איתך מישהו. אבל תסתכל בבקשה. שם. כן, זה כמעט, אגב, לא חדש, ההתקפה שלו על המפלגות החרדיות. אני דווקא, אפרופו, מדברים על המפלגות החרדיות, בוא נצרף את חברי הכנסת יעקב אשר. צהריים טובים לך. צהריים טובים. תראה, אתה האמנת בסוף, היו דיבורים בליכוד, ביקשו מכם להתפשר בענייני דת ומדינה, והנה בא ליברמן, נותן תשובה מאוד ברורה, לא ילך עם הגוש החרדי משיחי כמו שקורא לו. הגוש החרדי המשיחי מבחינת ליברמן זה נתניהו. הוא רוצה את הראש של נתניהו, בשביל זה הוא פיזר אותנו פעם אחת ועזב את הממשלה, כביכול לנושא ביטחון. אין לו שום הנאה בלהיות שר ביטחון, הוא כבר היה שר ביטחון, הוא היה שר חוץ. אנחנו רואים פה בן אדם מגלומן שעומד ומטלטל מדינה שלמה בפעם השלישית, ועומד כאילו המבוגר אחראי שאכפת לו כרגע, ומתיר דמם של ציבורים ענקיים במדינת ישראל. הוא מדבר על החברי כנסת הערבים. הוא בזמנו, כשאלה את אחוז החסימה, גרם לכך שמפלגות ערביות. אבל רגע, אבל תשמע, חבר הכנסת אשר אומר, שנייה, אומר... מגלומניות של אדם שנהנה כל רגע לעמוד ולתזז מדינה שלמה. ואם הציבור האינטליגנטי לא מבין את זה, אז הנה אומר את זה מישהו שהוא פחות אינטליגנטי. רבותיי, יש כאן פייק, פייק אחד גדול. מגלומן... ששורף זה בזה וזה בזה. אז רגע, תני גם להשחיל שאלה. תראה, אתה אומר שהוא מגלומן. אם הוא באמת היה מגלומן, הוא היה לוקח את ההצעה שכנראה נתניהו הציע לו, רוטציה בשנה האחרונה לכהונת ראש הממשלה. אתה שאלת אותו, וסלח לי שאני יועץ שלך לענייני תקשורת, מהתשובה שלו הובן שלא הוצא לו רוטציה. לא, הוא אמר, הוצא לי עד חצי המלכות, הוצא לי גם רוטציה לשנה האחרונה. הוא אמר במפורש, רוטציה בשנה האחרונה. שאלת אותו, תעבור על הזה, אני במקרה ראיתי את זה, כי זה עניין, הוא הצליח לקחת מדינה שלמה, והוא כבר, זה הכיף שלו אגב. מדינה שלמה רצה לראות מה אומר ליברמן, המבוגר האחראי במדינת ישראל. האיש היה תמיד עקבי בדעותיו, ומילה זה מילה, פירק ארבע ממשלות, עבר מצד לצד, ישב עם הפלגים הכי קיצוניים שהפגינו נגדנו, מתחת לבית של הרב גפני ומתחת לבתים שלנו, הוא ישב איתם כשהוא רצה את ראש הממשלה. חבר הכנסת משה אשר, יעקב אשר, בני גנץ, האם כחול לבן, ניהלו איתכם מסע ומתן במקביל למסע ומתן שניהלו עם ליברמן? אני רוצה לומר לך דבר אחד. אני קודם כל פונה גם לליכוד ולראש הממשלה וגם לבני גנץ, קודם כל למחות על הנאום הקרוב לפשיסטי, קרוב לאנטישמי, הכי גדול שאולי היה במסדרונות הכנסת בתקופה האחרונה. אני קורא לשניהם, לאנשים שחושבים להיות מנהיגים, ואולי עוד תהיה ממשלת אחדות גם. גם התקפות על הציבור הערבי שאנחנו שומעים בתקופה הזאת? הוא תקף את גפני על כך שגפני היום בעצם דיבר לא בצורה של תקיפות נגד הערבים, הפוך, אתה לא שמעת מאיתנו דברים נגד הציבור הערבי ונגד האנשים שלו. יש דברים שכמובן אנחנו חלוקים עליהם, אבל לבוא ולקחת ציבורים עם השקפת עולם פוליטית, מדינית, צבאית, ולבוא ולעשות מזה השלכה על הציבור החרדי ועל הכל, יש כאן ערבוב שבן אדם שבא לקחת את המדינה ולהנגיש אותה ולגרום לתאונת הרים זה בזה. אני רוצה לשאול אותך, חבר הכנסת אשר, אני רוצה לשאול אותך, אולי כדי למנע מבחירות ולהקים פה ממשלת אחדות, תעשו את הצעד המתבקש, תשתחררו מהגוש של נתניהו, כדי שיוכל לנהל מסע ומתן ישיר מול בני גנץ. אנחנו לא מסתירים את דעותינו, אנחנו לא מחליפים אותם כמו שמחליף אותם ליברמן ומסביר אותם כל פעם במקום אחר וכל פעם על סיבוב אחר. אנחנו חלק מהגוש של נתניהו, אנחנו כולנו, כולל ראש הממשלה בעצמו, רוצים אחדות, שואפים לאחדות. גם במחיר של בחירות, לא תשחררו את הגוש, גם במחיר של בחירות מיותרות כנראה בפעם השלישית? אני אומר דבר אחד, אני אומר, יש אפשרות, וזה תלוי במנהיגות, שיפסיקו לתת למגלומן לנהל את המדינה, וישבו ביניהם ראש הממשלה וגנץ, ויגיעו להבנות בעניין הזה. אנחנו כולנו, כל סיעות הגוש, כולל הבית היהודי, כולל ימינה, כולל שס ויהדות התורה, וגם מהליכוד, רוצים ממשלת אחדות ואפשר להגיע. לא צריך את השדכן ליברמן, שבסך הכל כל מה שהוא צריך זה את האירוע הזה. ואם לפיד תוכלו לשבת? אם יאיר לפיד תוכלו לשבת? כשנגיע לשאלה הזאת תראיין אותי. הנה, אני שואל אותך עכשיו. כשנגיע לשאלה הזאת תראיין אותי עוד פעם. יעקב אשר, חבר הכנסת יהדות התורה, תודה רבה לך. תודה.